אנחנו סיימנו כרגע את ספר בראשית. למעשה מתחילים כרגע השבוע, בעזרת השם, השבת הקרובה, פרשת שמות. תמיד עולה שאלה, ובעיקר כשמתעסקים עם קירוב רחוקים ועם אנשים שלאו דווקא שומרי תורה ומצוות, והשאלה הראשונה ש... אחת מהשאלות הראשונות ויותר שהם מעלים בדרך כלל זה את שאלת בראשית, שאלת הזמן, גיל העולם. זה נורא מפריע להם. אז אני רוצה להתייחס לזה, כי אני חושב שגם המאזינים שלנו שאולי זה לא מפריע להם, אבל לפחות הם יוכלו לקבל כלים איך לענות או להעיר מישהו אחר ככה בסביבה שלהם, או לקרב, כי זה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו כרגע זה פשוט להאיר מנר לנר, ונר נר אחד, נר לאלף, ולנסות להציל כמה שיותר נשמות טועות כדי שכולם יזכו. להאיר את המודעות, להדליק נשמות, ולכן אני רוצה להתייחס לנקודה הזו, ואולי איך קוראים לזה נקודת הבראשית. דבר ראשון, ישנו פרופסור, בשם פרופסור ירמיהו ברנובר, שהוא הרבה שנים, ואני חושב שגם היום הוא ראש המחלקה לפיזיקה, פרופסור לפיזיקה, ראש המחלקה לאנרגיה מגנטית ואנרגיה סולארית באוניברסיטת בן גוריון. ופרופסור ירמיהו ברנובר חזר בתשובה, הוא פתאום ככה יום בהיר אחד מחליט שהוא טעה בדרך, והוא מחליט לקבל על עצמו תורה מצוות כפרופסור. וזה כמובן אדם שיש לו שם בין, בקהילה הבינלאומית, שם עולמי, בענייני מדע, אז השאלה הראשונה שהם שואלים אותו, אבל איך אתה מסתדר עם כל, עם שאלת גיל העולם? איך אתה מסתדר עם זה? פרופסור ברנובר עונה זה בצורה פשוטה, ואומר, בכלל, כל הנושא של גיל העולם, זה לא מדע. אנשים חושבים שזה מדע טהור, שזה מין חוקי פיזיקה או חוקי מדע. זה לא מדע. זה תיאוריה מדעית. תיאוריה מדעית זה דבר שלא ניתן להוכיח. זה דבר שכן ניתן להפריך. תיאוריה לעולם תישאר תיאוריה. והוא אומר שבעצם, מה זה מדע? מדע זה להיכנס למעבדה ולהראות בארבע עיניים, ארבע עיניים, אחד מול אחד, במעבדה את הנקודה בצורה עובדתית. אף אחד מאיתנו לא היה בבריאת העולם. אף אחד מאיתנו לא היה בבראשית כדי לראות ממש כמו שרואים בתנאי מעבדה. לכן זה לא נקרא מדע, זה נקרא אקסטריפולציה, שחזור לאחור. ותמיד שחזור לאחור זה השערה. לכן זה בכלל לא מדע, זה תיאוריה. אגב, אין תיאוריה אחת, יש גם כמה תיאוריות, והתיאוריות הללו אחת אפילו סותרת את השנייה, או כשאם אחת מהם יצא גיל העולם מספר מיליונים, בתיאוריה אחרת זה יכול לצאת מספר אחר לחלוטין, כך שאין מה, יותר מדי מה להתקדם מזה. אבל אני אסביר לך איפה כאן הנקודה. אולי נתחיל עם סיפור קצר. בג'ורג'יה, מדינת ג'ורג'יה בארצות הברית, דוקטור ג'פרי, שהוא מפורסם, יחד עם הבן שלו, חוקר רק את הנושא של אבני גרנית, זה עיקר ההתעסקות שלו, מתעסק עם אבני גרנית. ויום אחד הוא פשוט, הוא שאל, הוא למעשה הוא טבע בבית המשפט בסופו של דבר, את משרד החינוך במדינה, מה פתאום מלמדים את דת האבולוציה? מה פתאום מלמדים את דת האבולוציה? זה דת, זה לא מדע. כמובן שמיד הזדעקו כל חכמי האבולוציה, והם שלחו את אחד מטובי המדענים של חכמי האבולוציה לסופרים קורט ג'סטיס, לבית המשפט העליון שם בג'ורג'יה. דוקטור ג'פרי עמד לפני השופט, הוא אמר לו, תראה, אני מבין טוב באבני גרנית, אני מוביל אפילו את המחקרים הללו בעולם, ומתוך המחקר הפרטי שלי בנושא אבני גרנית, אני יכול להוכיח
שתורת האבולוציה, בכל מה שקשור לגיל העולם, טועה לחלוטין. השופט ביקש ממנו, בבקשה, תוכיח את דבריך. הוא פשוט לקח כוס מים, והכניס מה שנקרא כדור גזוז, זה נקרא אלקה זלצר בארצות הברית, זה כזה מין כדור שמכניסים אותו לתוך המים והוא מעלה בועיות, כמו, כן, כמו גזים. זה כמו, כן, זה כמו כזה כדור שמכניסים אותו אפילו לאקווריומים, שאם יש הפסקת חשמל ומוציא בועות, בעצם משחרר אוויר בצורה מסוימת. כן. אז אבל הוא שואל את השופט, תסתכל לרגע, אתה רואה את הבועיות עולות? כן, אבל זה נגמר מיד אחרי 40 שניות. אחרי 40 שניות כבר אין בועיות יותר בכוס. אז הוא שואל אותו, אם אני אראה לך תמונה, שבתמונה אתה תוכל לראות את הבועיות הללו עולות. זאת אומרת, אתה תראה שתפסתי בדיוק באותם 40 שניות כשזה הבועיות העולות, תפסתי את התמונה ואופס, צילמתי. זה ברור ש... התמונה צולמה דווקא בתוך 40 שניות, ולא לפני שהכנסתי את ארקה זלצר, ולא אחרי שהבועיות התנדפו לחלוטין לחלל האוויר. ולמעשה, מה שקרה זה שהוא הצליח להוכיח לשופט, הוא בעצם הראה לשופט שאין אפשרות, זה ברור ש... ברור שהבועיות הללו, כשהוא לקח את התמונה, הוא צילם אותה, הוא צילם בדיוק תוך כדי פעולה, תוך כדי שהבועיות הללו עולות, בתוך 40 שניות. דוקטור ג'פרי טען לפני השופט שהאבני גרנית, הם בעצם הם נוזל בשלב הראשון, הם מותחים. והטענה של האבולוציה זה שלוקח להם להיות אבנים, אבני גרנית, במשך מיליוני שנים, עד שהם הופכים מתקרשים והופכים להיות ממש אבנים. דוקטור ג'פרי הוכיח שבעצם התהליך הזה הוא תהליך של מספר דקות. למה? מכיוון שאם שוברים את אבני הגרנית, יש בפנים בועיות, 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 רדיואקטיביות. הבועיות הרדיואקטיביות הללו משתחררות. ברגעים הם יכולים להשתחרר רק כאשר ה... רק כאשר הכל נוזלי, הם לא יכולים להשתחרר כאשר האבן מוקפאת, היא נקרשת. ולכן אם הם נלכדו, הבועיות הללו נלכדו בתוך האבן, זה אומר שהאבן נקרשה בזמן מאוד קצר, שיכלה לתפוס את הבועיות הללו. ולכן, בעצם, כל ההשתחררות של הבועיות הללו זה ממש במספר דקות. לכן הוא הצליח להוכיח לשופט שבעצם... אבני גרנית נוצרים תוך מספר דקות, או נכון, מספר שעות אפילו, אבל לא מיליוני שנים. אגב, הוא פרסם את זה ב-Scientifical Digest בארצות הברית, במגזינים יוקרתיים, ברחבי ארצות הברית, וביקש תגובה מהקהילה המדעית, כל מי שרוצה לסתור אותו בחרוורד, שיסתור אותו, אף אחד לא סתר אותו. הייתה דממה. אנשים היו עמומים ממשהו, מהממצאים שלו, כי הוא המומחה הגדול בנושא גרנית, אבני גרנית. ויותר מזה, איזשהו פרופסור שהתקשר אליו ואמר לו, תשמע, כל הכבוד לך, והוא פשוט עודד אותו ובעצם זרם יחד איתו. הנקודה היא שדוקטור ג'פרי הצליח גם הרבה מעבר לזה, הוא הצליח גם לקחת אבנים פשוטות, שאפילו המדע, יודע שהם בני 3,000 שנה, 2,000 שנה, לשיטתם. והוא טען שהוא מצא שיטה, איך לקחת את האבנים הללו, מכניס אותם למעבדה שלו, ואתה משלם לו כמה שצריך. הוא שואל אותך, בין כמה מיליוני שנים אתה רוצה שהאבן הזאת תהיה, אחרי שאני אכניס אותה למעבדה. תסמן את האבן, זאת אותה אבן. הוא לוקח את האבן הזאת, מכניס אותה אצלו למעבדה, ואחרי מספר שעות מחזיר לך את אותה אבן, כשהיא, המדע כבר יגיד שהיא בת מיליוני שנים. מדהים. הוא גילה איזשהו תהליך. תמורת כמובן $10,000, תמורת... בעצם מה שהוא עשה, זה עשה צחוק מכל השיטה המדעית של גיל העולם של תורת האבולוציה. הוא עשה את זה בצורה מאוד מאוד חכמה, מאוד יפה, אפילו הייתי אומר, עם רווחים אפילו, אתה מבין? זה היה מעניין. אבל רק לצורך העניין, נאמר כך, התיאוריה של גיל העולם קשורה בנקודת הנחה, נקודת יסוד, שיש יחידת זמן קצובה.
זאת אומרת, תמיד יש יחידת גדילה, העולם מתפתח, יש יחידת התפתחות קבועה. וההנחה הזאת היא הנחה שלא ניתן להוכיח אותה. אגב, היא גם לא מתברת, כי כמו שאנחנו רואים אצל עובר ברחם האם, הוא מתפתח ב9 חודשים. אחר כך אנחנו רואים אותו בתור ילד, הוא מתפתח במהירות, אבל אדם מבוגר לא מתפתח באותה מהירות. ההתפתחות נעצרת בגילאים מסוימים. הנקודה היא שגם העולם בראשיתו התפתח במהירויות אחרות, ואחר כך קצב הגדילה הוא לא אחיד, כמו שאנחנו לא רואים, אנחנו לא רואים בטבע שקצב הגדילה הוא אחיד. רק לצורך המחשה אני אומר שאם הייתי לוקח נער בן 18, ושהגובה שלו הוא 1.80 מטר, ונותן לו, מניח אותו בפינה במשך שנה שלמה, לצורך העניין, ואחרי נותן לו לאכול, לשתות כמובן, הכל, ואחרי שנה בודק את הגובה שלו, ועכשיו הוא בגובה של 1.81 מטר. אז עכשיו אני עושה חשבון כזה, ואם במשך שנה הוא גבה בסנטימטר, בוא נעשה אקסטריפולציה, שחזור לאחור, כמה זמן לקח לו להגיע למטר 80? 180 שנה. נכון. כן, שתקם משהו. נכון. אז לכן, באמת החשבון הזה הוא חשבון לא נכון, כי בוודאי, מדובר על ילד בן 18, שעכשיו הוא כבר בן 19, אבל, ואז הוא 1.81 מטר. אבל עם שיטת האקסטריפולציה, אפשר לטעות. ואפשר לטעות בגדול. דבר ראשון, כל המבחנים שלהם, הבדיקות הם לא כל כך... אני אקח לדוגמה את הנושא של... פחמן 14. המדע יש לו שיטה. השיטה לאמוד את הזמן, לאמוד את גיל המאובנים, גיל העולם, כל, איך הם עושים את זה? באוויר ישנה איזושהי רדיואקטיביות. כן, כמות של פחמן 14, שבעצם יש לו מין רדיואקטיביות. וגם אנחנו, כשאנחנו נושמים, האדם, כל זמן שהוא חי, הוא רמת הרדיואקטיביות שיש לו, של פחמן ה-14 שיש בו, שעובר דרך הצומח אלינו, אל החי, הוא שווה לפחמן ה-14 שיש בסביבה. ומה קורה כשאדם נפטר, או בעל החיים מת? אז מאותו רגע, רמת הפחמן ה-14 הולכת ופוחתת. ומה שעושה המדע זה הוא עומד את ההפרשים בין פחמן 14 של הסביבה לבין פחמן 14 שהולך ופוחת באותו גוף מת, אותו מאובן, אותם עצמות, ולפי ההפרשים הללו הוא עומד את מספר השנים. אלא מה? כן, גם אנחנו יודעים דבר נוסף בנושא הזה, שבעצם היו זמנים שנים שהיו תוצאות שונות. לפני 1,000 שנה, 2,000 שנה, זה לא כמו של היום. זאת אומרת, אני לא יכול לדעת את זה. לפי מה שמודדים היום, זה נכון לגבי היום, אבל אז היו תוצאות שונות, והיה רמה אחרת של פחמן. כן, אבל בוא נראה את הבעייתיות שיש בעניין. דבר ראשון, עכשיו, אנחנו נמצאים, אנחנו כבר בעידן הטכנולוגי, אבל, אבל הייתה מהפכה תעשייתית. המהפכה התעשייתית יצרה זיהום, פולושן בסביבה, זיהום סביבתי. ששינה את כמות הפחמן 14 בסביבה. זאת אומרת, יש אפילו התקופות, תקופות במשך ההיסטוריה, כמות פחמן 14 לא הייתה קבועה בסביבה עצמה. כך שלפי איזה סביבה אנחנו נמדוד? הרי לא היינו אף פעם אי שם לפני מיליוני שנים כדי לאמוד את פחמן 14 שהיה אי שם בסביבה. אז מה הם עושים? הם מניחים שכמות הפחמן 14 שהייתה לפני כביכול מיליוני שנים, כאילו שכן היו מיליוני שנים, זה לפי כמות הפחמן 14 שיש בשנת 1900, הם קבעו איזושהי שנה 1953, 1955, איפה? בלונדון. הם לקחו את כמות הפחמן 14 שיש באוויר בלונדון בשנת 1953 או 55, אני כבר לא זוכר, ולפי זה קבעו שזה בדיוק מה שהיה לפני מיליארדי שנים בסביבה, ולכן משם נאמוד את ה...
נעמוד את, ה, את, ה, את, גיל, את גיל המאובן. אז קודם כל זו שיטה לא נכונה, כי אתה מניח הנחות שאתה, הן אקסיומטיות, הן לא מוכחות, זה אקסיומה לא מוכח, זה דבר שאתה מניח אותו בלי שום אפשרות להוכיח לא אותו. וזה גם דבר לא מסתדר, מכיוון שהעולם עבר שינויים, הוא עבר לא שינוי אחד, הוא עבר דיזסטר, הוא עבר טרגדיות, הוא עבר מבול, הוא עבר הרבה דברים שקרו במשך ההיסטוריה, שהעולם עצמו עבר שינויים, בעיקר אם אנחנו אומרים שהעולם נברא, העולם התפתח, לא משנה איך שהם יגדירו, אז בעולם שמתפתח גם האוויר משתנה, גם התנאים משתנים, גם האקלים משתנה, גם הכל משתנה. ולכן, גם, כמו שאנחנו אומרים שלא מסתבר שתנאי האקלים לפני מיליוני שנים היו אותם תנאים אקלימיים כמו בלונדון 1953, כך זה גם לא מסתבר שחרת הפחמן 14 הייתה אותו דבר. אבל מעבר לזה, הם יודעים את המגבלה של שיטת המדידה שלהם. שיטת המדידה הזאת יכולה לעמוד רק עד 50 אלף שנה. וכביכול מאחרי 50 אלף שנה, כן, לשיטתם, כן? היא בכלל לא מדויקת. היא בכלל לא מדויקת. אז קודם כל, גם 50 אלף שנה זה רק השערה. והם מניחים שהם חושבים שזה מדויק. ואני אסביר גם למה. אבל מעבר לזה, הם בכלל מודים שזה בכלל לא נכון, שזה בכלל לא יכול להיות מדויק. לא יכול להיות מדויק. אז כך שכשמדברים על מיליונים, הם בכלל, אפילו הם בעצמם מבינים שהם לא מדויקים. מה גם שהאבולוציה, שיטת המדידה של האבולוציה, על גיל העולם, זה שהם טוענים שיש שכבות גיאולוגיות, שכבות הסלע, כל מיני שכבות של חול. ככל שיורדים יותר למטה, אז הם טוענים שבעצם יש יצורים יותר פרימיטיביים, שחיו לפני הרבה יותר שנים, וככל שעולים למעלה, אז בשכבות יש יצורים יותר מורכבים, יותר הולכי על שניים, יותר, כן, למטה יותר חסרי חוליות וזוחלים. אבל הנקודה היא ככה שזה צריכה להיות חלוקה כזאת לשיטתם, והם מוצאים כל מיני בעלי חיים שהם טוענים שהם חיו לפני מיליארדי שנים. מה הבעיה עם זה? שהיום אנחנו מוצאים את הבעלי חיים האלה חיים. ופשוט הם ממש עושים עצמם צחוק, כי יש פה ילידים בדרום אמריקה שעדיין צדים את הדגים הפרה-היסטוריים שלהם, שפתאום נמצאו, והדברים מגוחכים. כן. עכשיו, יותר מזה, יש מה שנקרא את המפץ הקמבריוני. המפץ הקמבריוני זה כאילו ממש אחד מהדברים שהכי קשה לאנשי תורת האבולוציה שחושבים על גיל העולם להתמודד איתם. מה קרה? פתאום הם מגלים בשכבה אחת את כל סוגי הבעלי חיים, הולכים על שניים, הולכים על ארבע, זוחלים, חסרי חוליות, במיליונים. יצורים שהם טענו שהם בכלל הם לא יכולים להיות באותה שכבה, מכיוון שהם בני תקופות אחרות לגמרי. זה נקרא המפץ הקמבריוני. המפץ הקמבריוני גרם לכופרים הכי גדולים, כמו ריצ'רד דוקינס, לעמוד מול המדיה ולומר, בוא נע, זה נדמה שאין אבולוציה. למה הוא אומר נדמה שאין אבולוציה? כי הוא יאמין בה גם אם זה לא הגיוני. אבל בעיקרון, פשוט, זה ממש הוכח מתוך המפץ הקמבריוני, שכל השיטה שלהם היא שיטה לא נכונה. כשרואים בשכבה אחת את כל סוגי היצורים, כולל יצורים של שיטתם, לא אמורים להיות בני אותה תקופה, אבל הם כולם נמצאים באותה שכבה, אז היסודות של השיטה הם לא נכונים. כי רואים שהם חיים באותה, הם חיים באותה שכבה, באותה תקופת זמן מבחינתם. זה דוגמה נוספת. אולי נצא מפה לשנייה ונצא ונחזור, מה שנקרא. אולי נצא מפה רגע לעניין שבעצם כתוב במפורש שנבנו ונחרבו עולמות. אז בעצם חלק מהדברים יכול להיות שאכן היו קיימים בעולמות שהקדוש ברא והחריב. רציתי לדבר על זה, ואנחנו נדבר על זה רק אחרי שנשלול את השיטה המדעית, לא לפני. אני בכוונה הולך ככה כדי להראות את החוסר הוודאות, כי אנשים ברחוב נותנים הרבה קרדיט למדע. הם גם לא מבינים,
הם לא מבינים, מדענים בעצמם, מדענים בעצמם. אתם יודעים, אנשים ברחוב לא מבינים, הם נותנים לנו כל כך הרבה קרדיט שלא מגיע לנו בכלל. כי מדובר פה על תיאוריות, מדובר פה על השערות, ואנשים כאילו נסמכים עלינו כי זה ממש כאילו זה תורה מסיני, וזה לא ככה. ממש לא, אנחנו אפילו מדענים בעצמם מגמגמים בעניינים הללו. כן, הנה המדע למשל, פרופסור ריבס, שכתב את הספר התנ"כי, למשל איך הוא חזר בתשובה, הוא אחד מהשבעה מוחות שנקבעו בעולם, שהם הכי, נגדיר את זה, חכמים ומבינים ומדויקים בכל ה... על פרופסור אליה ריבס, אתה מדבר על פרופסור ריבס? כן, ובעצם מה הוא אמר? שהיה בכנס מדעי, ובכנס הזה דיברו על זה איך התחילו החיים בכדור הארץ, ואז איזה מדען אמר שנזרק תא מהחלל לכדור הארץ והתחילו החיים. והוא שאל מאיפה נזרק התא הזה. אמרו לו, עזוב, אין לנו זמן, בוא נעשה מהעניין הזה. זה מה שיחזיר אותו בתשובה בעצם. כן, האמת היא ש... טוב, זה עוד נושא בפני עצמו. אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל... רק שאתה יודע מה, אני אומר, כבר אמרת, אז אני אומר משהו. יש מדען שהוא קיבל פרס נובל לפיזיקה ומתמטיקה. קוראים לו פריד הול. המדען פריד הול. הוא בעצם מתמטיקאי, סטטיסטיקן, זה המקצוע שלו. והוא טען שכדי שיווצרו חיים בכדור הארץ, הסיכוי שיווצר מתא מת, תא חי, פתאום שיהיה איזה DNA ופתאום יתחילו חיים בתא הראשון, הוא אומר, אפילו אם אנחנו ניקח, נגיד שהיו חומצות אמינו, שזה בעצם בני הבניין של החיים, החלבונים עצמם באים מחומצות אמינו, אבל נגיד שכל כדור הארץ מוצף ב-10 קילומטר גובה, מכל הכיוונים שלו, באוקיינוס של חומצות אמינו, כך שזה כאילו המצב האידיאלי ביותר, אופטימלי ביותר שיכול להיות, רק כדי שהעולם בצורה אקראית, בצורה מקרית, על ידי המקרה העיוור של הטבע, ייצור חיים מחומר מת, אומר שהסיכוי שזה יקרה, מבחינה סטטיסטית, מתמטיקה, סטטיסטיקה, שמדובר על חתן פרס נובל לפיזיקה, כן? מתמטיקה וסטטיסטיקה ופיזיקה. אז מה הוא אומר? הוא אומר, הסיכוי הוא ככה, שזה כמו שתעבור סופת הוריקן בלב המדבר, ומתוך הגרוטאות שנמצאות במקום, תיווצר סופת הוריקן או טורנדו, תעיף את הגרוטאות למעלה, הם ייפלו, אבל בצורה כזאת, טק, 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 ייווצר בוינג מהדגם הכי חדיש, 747, 400 מקומות. מה הסיכוי שזה יקרה? מה? מטוס משוכלל, מסודר, הכל מוכן להמראה, מה הסיכוי שיקרה? לא קיים. בדגם החדיש של 2016, כן? כן, כן. אז מה הסיכוי שיקרה? אין סיכוי כזה. אין סיכוי כזה שיקרה, בדיוק. עכשיו, הוא מסביר, גם כן, מבחינה סטטיסטית, כשהמדע אומר, 10 בחזקת מינוס 40, זה אומר שאין שום סיכוי. שום סיכוי, לא משנה בכמה זמן, במיליוני שנים, במיליארדי שנים, לא משנה. 10 בחזקת, אם הסיכוי הוא 10 בחזקת מינוס 40, זה אומר אין שום סיכוי מבחינה מדעית. אז הוא עמד על הסטטיסטיקה מבחינה מספרית, והוא בהנחה שכל שבריר שנייה יש... יש במילימטר מעוקב או סנטימטר מעוקב ריאקציה כימית, והוא נותן לזה אומדנות, כן? והוא אומר, אפילו שזה המצב הכי אופטימלי שרק יכול להיות, שיהיו ריאקציות כימיות כל שנייה, ובמילימטר מעוקב הכי קטן, וכדור הארץ יהיה מלא 10 קילומטר מוצף בחומצות אמינו מכל הכיוונים, זה יוצא 10 בחלקת מינוס 39 אלף. לא 10 בחזקת מינוס 40, 10 בחזקת מינוס 39 אלף. זאת אומרת, תוסיף שלושה אפסים ל-40 הזה, למינוס 40, אז זה כאילו מינוס 40 אלף, כן? זה מינוס 39 אלף. אז ההפרשים הם עצומים, זאת אומרת, זה אין סיכוי בחזקת אין סיכוי, בחזקת אין סיכוי, בחזקת אין סיכוי, בחזקת אין סיכוי, אני לא תגמור אפילו להגיד את זה. כן. מבחינה מדעית, מבחינה מדעית, וזה מבחינה מדעית. כן. כך שהאם חיים פני כדור הארץ מסתברים? תשובה לא.
צריך גם להבין עוד משהו, שישנם בפלנטה כדור הארץ תנאי חיים. התנאי חיים זה לא דבר מובן מאליו. לא רק שיש, יש לנו גם תנאי חיים וגם חיים. יש הרבה מקומות ביקום שאין בהם תנאי חיים. אבל כדי שיווצרו תנאי חיים, ישנם שישה קבועים פיזיקליים, שזה משהו כמו 0.006, שאם תסיט לנניח מ-0.006 ל-0.004 או 0.005, אין חיים. זאת אומרת, הדיוק פה של ששת הקבועים הפיזיקליים שיש לנו כאן בכדור הארץ, הם כאלה שהם עומדים על ה-0.00, ושאם תסיט אותם, אין חיים בפלנטה שלנו, פלנטת Earth, אין חיים, של כדור הארץ. זאת אומרת, כן, להסביר למאזינים בעצם, שאין שום סיכוי לפי החוקי ההיגיון שמדענים פועלים בו, שכדור הארץ יהיה מתאים לאכלס את מי שנמצא בו, ולחיות בו, ולאכול בו, ולשתות בו, ולהתקיים בו. ניתן דוגמה למשל, עוד משהו בשום קשר לקבועים הפיזיקליים. לא יצויר שהשמש הייתה קצת יותר קרובה אלינו, אבל ממש, מדובר על מטרים, קרובה יותר אלינו, אנחנו היינו פה, המים היו מתעדים באוקיינוס, אנחנו היינו הופכים להיות פה האקסטרי, הקרניים, קרני השמש היו פשוט צולים אותנו. הכל היה מתעדה, היינו מתייבשים, תנאי חיים לא היו פני כדור הארץ. אם השמש הייתה רחוקה מכדור הארץ, מטרים, לא, ממש מטרים מהמקום שלה, אחורנית, טיפה יותר רחוק, אנחנו כולנו היינו קופים. קופים למוות. הדיוק הוא כזה שרואים פה תכנון תבוני, אבל לא תכנון תבוני שהוא יכול להיווצר באקראי, אלא תכנון תבוני סופר מדויק. השגחה פרטית מדויקת בזכות השאלה. בדיוק, סופר מדויק. ממש עם דיוקים ב-0.00 אחר הנקודה. סתם רק כדי שנבין, אחד מהמדענים הגדולים בעולם, כן, ראש סוכנות החלל במונטגומרי ביוטה, הוא אומר שהדיוק שיש ביקום שלנו, בתכנון התבוני של חוקי הפיזיקה שלנו, זה כמו לקחת חץ וקשת ולראות אם חץ וקשת מקצה אחד של היקום, כן? לקצה השני, את החץ, לקצה השני של היקום, למטרה שהקוטר שלה הוא מילימטר, ולפגוע במרכז המטרה. כן. יש התבטאויות... חזרנו אותם לעניין שאין סיכוי, זאת אומרת שהכל מדויק איכות השערה, ורק יכול הקדוש ברוך הוא לעשות את הדיוק הזה. נכון. עכשיו, יותר מזה גם חלק מהתבטאויות של מדענים, זה כמו למשל, אני אתן דוגמה נוספת, זה שאחד מהמדענים האסטרופיזיקאים הגדולים בעולם, מתבטא בצורה כזאת שהדיוק, התכנון התבוני, הוא תכנון תבוני לא אקראי, הוא תכנון תבוני סופר מדויק, שלא היה לדעת שהוא בכלל אקראי, נוצר על ידי המקרה יבר של הטבע, מכיוון שהוא כל כך מדויק כמו להב חדה של סכין חדה. ממש כך, זה משהו, כך הוא מתבטא. אז אני, מעבר להתבטאויות של גדולי מדענים לגבי התכנון התבוני, שהוא מוכח בעליל שהוא תכנון תבוני לא אקראי, אלא תכנון תבוני ממש מעיד על תכנון תבוני של יוצר, של בורא. אני רוצה לחזור לרגע לנקודה של גיל העולם, כדי לסכם אותה. אז קודם כל, אנחנו בכלל, אין לנו בעיה עם זה עם גיל העולם. למה? מכמה סיבות? דבר ראשון, בספר בראשית, כאשר הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא לא ברא אותו, את האדם הראשון בגיל אפס, בגיל שנה או תינוק, והאדם הראשון גדל. הוא ברא עולם מוכן לשימוש. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא עולם שנראה זקן. הוא לא ברא, הוא ברא עולם, ולמה הקדוש ברוך הוא ברא עולם שנראה זקן? מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שתהיה בחירה חופשית, ושהאדם יוכל לטעות אם הוא ירצה לטעות, ולטלות בטבע. כן.
והאדם, ואגב, זה אחד מהניסים הכי גדולים שהקדוש ברוך הוא יצר ביקום שלו, שאפשר לחשוב שיש טבע בעולם. זה אחד מהניסים הכי גדולים שרק יכולים להיות. כי אין טבע. וכיוון שאין טבע, אז איך זה יכול להיות שאנחנו כל נתקעים עם המסכה הזו שנקרא טבע? התשובה היא, זה אחד הניסים הכי גדולים שהקדוש ברוך הוא עשה, והוא עושה את זה לצורך הבחירה החופשית. וזה פלא שאנחנו מתפתים כל כך לאשליה הזאת שנקרא טבע, כי הקדוש ברוך הוא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. הפשט הוא שהוא בכל רגע ורגע ורגע ככה מסובב את האלקטרונים סביב האטומים, ואם לרגע, אם האלקטרונים יפסיקו לנו סביב האטומים, אז בום, הכל הופך להיות עין ואפס, הכל נעלם. נכון. מי יש לעין? נכון, ושזה גם אומרים שהעולם כולו אפשר להכניס אותו את כל החומר שבו לקופסת גפרורים. זה אלברט איינשטיין אומר, נכון. הנקודה שאני רוצה לומר, זה יש החוק הראשון של הדינמיקה של ניוטון קובע, בסך הכל מה שיוצא ממנו זה ככה, זה שאין תנועה בלי מניעה. אין תנועה בלי מניעה. זאת אומרת, אם אתה רואה כדור, והכדור הזה בשכונה, ברחוב, מתגלגל, הוא לא מתגלגל כי כואב לו הבטן. זה פשוט איזה רוח העיפה אותו, הוא נע ממקום גבוה למקום נמוך, איזה וקטור, איזה כוח פיזיקלי פעל עליו, מישהו בעט בו, הוא לא נע סתם. אין תנועה בלי מניעה. וזה החוק הראשון, זה מה שיוצא מהחוק הראשון של ניוטון. והשאלה היא פשוטה, שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. תסתכל על כל התנועה ביקום. תסתכל על כל התנועה של, וזה מה שאומר הנביא, שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה. איך אני אראה? אני מרים את העיניים, אני רואה את הקדוש ברוך הוא, אני רואה את התנועה. אני רואה את הדינמיקה, אני רואה את תנועת הכוכבים, אני רואה את כל תנועת הגלגלים, והשאלה היא פשוטה. אין תנועה בלי מניעה, מי מניע את הכל? מי מניע את גלגלי הזמן, בית, חורף, סתיו, אביב? מי מניע את גלגלי החיים, תינוק, נולד, מתפתח, צומח, גודל, הופך להיות ילד, אחר כך נער, אחר כך איש, ואחר כך מתבגר, הופך להיות אדם מבוגר, אדם זקן, מת, לידה, מוות, יש פה גלגלי החיים, גלגלי הזמן. כן, נגדיר את זה בצורה כך כזאת, מי ברא את הזמן? הרי הזמן זה גם סוג שבריאה. נכון. לא, הנקודה היא שיש פה מי יוצר את הזרימה? אין תנועה בלי מניע, אז מי פה אחראי לכל התנועה ביקום? אגב, אני רוצה להגיד לך שכשאני חזרתי בתשובה, אז התפללתי אצל תדיק גדול מאוד, כל יום שישי הייתי מתפלל אצלו, הרב שמואל טולדנו. והוא, הרב שמואל טולדנו, כתב כמה 17 ספרי קבלה בערך. הוא כתב עליו הרב כדור שכל דבריו נכתבו ברוח הקודש, הוא נפטר בגיל 96, גם יסוד עולם. הוא בעצמו בעל תשובה, שהיה דוקטור למתמטיקה בפריס באוניברסיטה, ובגיל 27 הוא קלט מתוך איזשהו שיעור פיזיקה שהוא היה, אצל המורה לפיזיקה שטען שכל התנועות ביקום באות ממקום, מתנועה אחת. ברגע שהפרופסור שלו אמר שיש קשר בין כל התנועות ביקום, ושכל התנועות ביקום נובעות מתנועה אחת, הוא יהודי, הוא תפס. אז אני יודע מי מניע את התנועה היחידה הזאת, הקדוש ברוך הוא. הוא פשוט קם, חזר בתשובה, והפך להיות אחד מגאוני המקובלים של הדור הקודם. רשמו אותו לדענו. כן. הנקודה שאני רוצה לומר לגבי גיל העולם, ובאמת לחד אותה, זה היקום נברא, מוכן לשימוש. זה אומר ככה, כשמדענים באים וטוענים, סליחה, מהירות האור היא 300 אלף קילומטר לשנייה. אם אנחנו יודעים את מהירות האור, אנחנו יודעים גם מה המרחק בינינו לבין הכוכבים, כוכב מסוים, אז אנחנו יודעים כמה שנות אור לוקח לקרן להגיע אלינו, זה יוצא 8 מיליון שנות אור. התשובה היא גם הקרן נבראה, מוכנה לשימוש, יחד עם הכוכב ועם כדור הארץ, כי הקדוש ברוך הוא ברא, הכל מוכן לשימוש. וכל החשבונות של 8 מיליון שנות אור, 9 מיליון שנות אור, עד שהאור יגיע מהכוכב לכדור הארץ, זה דבר
שהוא בנוי על הנחה שהעולם לא נברא בידי אלוקים. ונקודת המוצא שלהם היא כפרנית. נקודת המוצא היא לא נקודת המוצא של התנך. ולכן הם מגיעים גם כן למסקנות המוזרות שלהם. כי הם מתחילים נקודת מוצא אחרת, שבוודאי בוודאי לא אלוקים חס וחלילה ברא את היקום. ולכן העולם היה ודאי וודאי צריך להיברות בצורה אקראית. ולכן בתהליכים טבעיים, כי הטבע יצר את עצמו, אגב זה אחד מהדברים הכי לא מסתברים שבעולם, ומבחינה סטטיסטיקה והסתברות, ולכן הם נאלצים לקבוע 8 מיליון שנות אור מכוכב X ו-11 מיליון שנות אור מכוכב Y, כי הם לא מניחים שהעולם נברא מוכן לשימוש, כפי שאתה, לא מניחים את ספר בראשית כנקודת מוצא, כנתון התחלתי. האקסיומה שלהם היא שונה לחלוטין. אגב, כשמדברים על גיל העולם ידי פחמן 14, אז אני רוצה לומר שהם מניחים שכל הזמן מהירות האור הייתה 300 אלף קילומטר לשנייה. הם מניחים שתמיד באוויר היה 21% חמצן, 78% חמקן ו-1% שאר חומרים. זאת הנחה, האם אפשר להוכיח את זה? האם לא ברור שגם בתהליך ההתפתחות גם האור התפתח? גם מהירות האור הייתה שונה, וגם האוויר והאטמוספירה השתנו. האם לא ברור שייתכן מאוד שחומר, כמות הפחמן 14 בתקופה מסוימת השתנה מתקופה אחרת, שאולי אנחנו לא יכולים לאמוד את פחמן 14 שהיה בתקופות של לפני מיליארדי שנים, כי לא היינו שם. כל הדברים הללו בעצם הם שאלות שנשארות פתוחות, המדע לא יודע לענות עליהם, הוא מניח, הוא מגשש באפלה. מה שנראה בסופו של דבר, שלמרות שזה נראה מצחיק, שהמדע זה בעצם מקום פרימיטיבי מאוד, בדיוק הפוך, ממה שחושבים. נכון. עכשיו אני רוצה להתייחס לנקודת המוצא שלנו. בוא נעזוב לרגע את המדענים. איך אנחנו מתייחסים? באמת, אם אנחנו מסתכלים, רבי יצחק דמין אקו נשאל, שאלו אותו את השאלה הזאת לפני 850 שנה, כשעוד בכלל זה לא היה ויכוח, המדע עוד היה בחיתוליו, ולפני ב-1491 עדיין מדענים סברו שהעולם הוא שטוח בכלל, כל ההתפתחות, בעיקר ב-500 שנים האחרונות. אני מדבר על לפני 850 שנה, כשהמדע עדיין היה סבור שהעולם הוא שטוח, ושבכלל לא ידעו שיש אנשים גם בצד השני של כדור הארץ. עוד לא היה ברור, עוד לא גילו את אמריקה, עוד קולומבוס לא גילה את אמריקה. הנקודה היא כזו, שלפני 850 שנה, כשעדיין שרפו בכיכרות באירופה, בספרד, בפורטוגל, אנשים שטענו שהעולם הוא עגול, כי זה נראה כישוף, כי מה יקרה אם פתאום כדור הארץ, ועוד בכלל להגיד שהוא מסתובב, אנשים יעופו, איך הם בכלל, איך זה הרי לא הגיוני מבחינתם, הרי אנשים, אם כדור הארץ מסתובב, אז אנשים לא יכולים לעמוד, הם יעמדו הפוך, זה נראה להם ממש אבסורד, מבחינה הגיוני. לפני 850 שנה, עוד הרבה לפני, שואל תלמיד את הרבי יצחק דמין אקו לפני כמה זמן נברא העולם. והאם הספירה שלנו של 5,700 וכולי שאנחנו סופרים, זו ספירה לבריאת העולם, ועונה לו רבי יצחק דמין אקו כך, הספירה שאנחנו סופרים היא לזה ספר תולדות האדם. מה זאת אומרת? מרגע שיש אדם שעמד על דעתו, מרגע שאדם נברא וגורש מגן עדן, והתחילה ההיסטוריה, והוא סופר ראשית ההיסטוריה האנושית, לתחילת ההיסטוריה האנושית. נכון שמבחינתנו, זה מרגע שנברא האדם, שהוא חי בגן עדן מקדם, הוא חי במימד אחר, עדיין מימד הזמן הוא שונה, שם הוא אמור לחיות לנצח, רק שגורש האדם מגן עדן, זה מתחיל, זה ספר תולדות האדם, פה מתחילה ההיסטוריה, ומשם אנחנו מתחילים את הספירה. אבל אומר רבי יצחק דמין אקו, אותו תלמיד, שאם הוא רוצה לדעת
כמה זמן לקח לבריאת העולם, אז אני אעשה לך את החשבון. והוא עושה לו את החשבון, הוא פורס את החשבון, ואני רוצה לפרוס לפני המאזינים כרגע את החשבון, שכותב רבי יצחק דמין אקו, שהיה תלמיד של הרמב"ן, והכל פי חוכמת הקבלה של רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי בספר הזוהר. הוא כותב כך, שישנו סוד בזמן, אנחנו, יש מעגליות, אנחנו סופרים ממחרת השבת, כן, ממוצאי חג ראשון של פסח, שבעה שבועות, ספרתם לכם, מחרת השבת, שבע שבתות תמימות תהיינה, ואז ביום החמישים זה זמן מתן תורה. אותו דבר גם כי אנחנו סופרים שבעה שמיטות, ובשנת החמישים זה שנת היובל, שוב פעם אנחנו רואים מחזוריות בזמן. Yeah. אומר רבי יצחק דמין אקו, דעו לכם שהקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבן. וכך בדיוק באותה מעגליות של 50,000 שנים, יש 7 כפול 7, כפול 7,000, 7 כפול 7,000 של עולמות. Yeah. פשוט. Yeah. אלא, ובשנת ה-50, 50,000, זה בעצם שנת היובל, שנת הגאולה של כל המחזור. מה זה אומר? זה אומר ככה, אנחנו, העולם שלנו, השבע אלף שלנו, הוא לא השבע אלף הראשון, ולא השני, ולא השלישי, ולא הרביעי, ולא החמישי, וגם לא השישי. אנחנו השבע אלף האחרון, מיד אחרינו בא היובל. ולכן העולם הזה, העולם, היצורים הללו, כן, הם יקום בתחיית המתים, זה היובל, זה קראתי דרור לארץ, ופה תהיה גאולה, וכאן... אנחנו, היצורים הללו הופכים להיות יצורים נצחיים בעצם. זה הנקודה של יבולה המוות לנצח ומוחה שמלכים דילון על כל פנים. הנקודה היא שלפנינו היה שש עולמות של 7,000 שנה. שזה שש כפול 7,000 זה 42,000 שנים. כך כותב רבי יצחק דמין אקו. עכשיו, מה זה אומר 42,000 שנים? אומר שזה לא שנים אנושיות, כי לא היה אדם ב-42,000 שנים הללו, ב-6 מחזורים הללו של 7,000. אלא זה 42,000 שנים אלוקיות. אלף שנה כיום. כן, אז זה בעצם שנים אלוקיות. מה זה אומר שנים אלוקיות? כדי לתרגם אותם ולהעביר בנוסחה מ-42,000 שנים אלוקיות לשנים אנושיות, אז עושה רבי יצחק דמין אקו חשבון, והוא אומר ככה, 42,000 שנים, שלחשו אותם כפול... של הקדוש ברוך הוא. כן, של הקדוש ברוך הוא, צריך להכיל אותם כפול 365, כדי לדעת את מספר הימים. נכון. שנה בהגדרה זה 365. נכון. לכן זה יצא לנו 15,330,000. נכון. ימים של הקדוש ברוך הוא. כן. 15,330,000 ימים של הקדוש ברוך הוא. כן. זה ב-42,000 שנה אלוקיות, כן? כן. עכשיו, אבל זה מספרים של הקדוש ברוך הוא. אני צריך להכפיל את זה לפי הנוסחה של דוד המלך בספר תהילים, כי 1,000 שנים בעינך כיום אתמול כי יעבור, אני צריך להכפיל את זה כפול 1,000 כדי לקבל את מספר השנים האנושיות. ולכן 15,330,000 כפול 1,000, יוצא 15,330,000,000. וזה אומר שזה החשבון של בראשית. של אותם, של הקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבן. מכאן כבר כולם יכולים להבין שהיו עולמות לפני, והעולמות הללו, המשך שלהם היה 15,330,000,000. אפשר לקחת אותם אפילו ולחלק אותם, לחלק לשש, את ה-15,330,000,000 לחלק לשש, כדי לגלות שבעצם כל יחידה זה בערך בסביבות ה-5 מיליארד שנה. בערך. או 4.5 מיליארד שנה. וכך שאין לנו בעיה עם דינוזאורים, כי באמת היו פה יצורים לפני כן, והיו פה חיים לפני כן, וכל מה שאתה מוצא בסדר, אז כבר אין שאלה של דינוזאורים, ולא של מאובנים, ולא של... אין... פשוט, הקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבן, והיו עולמות לפני כן, ולפי החשבון של רבי יצחק דמין אקו, על פי חוכמת הרמב"ן, ועל פי שגילה את ספר הזוהר, אחרי שהיה גנוז 1,000 שנים,
ונטל את ספר הזוהר של הגנוז, ויצא עם מרוקו, כדי להעביר את זה לרבי אברהם בנו, שאז היה בארץ ישראל. ובדרך עם הספינה פשוט לא הגיע לארץ ישראל, הגיע לאירופה, והעביר את זה לרבי משה דליאון, שבסופו של דבר דרכו הגיע לספר הזוהר. אגב, רבי יצחק דמין אקו היה זה שהלך לחקור אחר ספר הזוהר, והוא בעצם גילה שמורו ורבו הרמב"ן בעצם הוא זה שהעביר את זה לרבי משה דליאון, כי הוא לא הספיק להגיע לבנו בארץ ישראל, והוא חקר את אשתו של רבי משה דליאון, והוא בעצם גילה שספר הזוהר נכתב על ידי רבי אבא, שהיה מזכירו של רבי שמעון בר יוחאי, ונגנז 1,000 שנים, והוא עבר ככה. בניגוד לכל הטענות האקדמיות, האוניברסיטאיות החוקרות האחרות, שטענו שזה היה על ידי השבעת קולמוס של רבי יצחק, של רבי משה דליאון, שהוא בעצמו כתב את זה בהשבעת הקולמוס. אבל אין הדברים נכונים, אלא רבי יצחק דמין אקו הוא החוקר הגדול, שבעצם המקובל האלוקי, החוקר הגדול שגילה לנו את האמת שבדברים. מה שרציתי לומר זה, אנחנו רואים דבר אחד מדהים, אני לא באתי, הייתי יכול להתחיל לפתוח ולומר, תשמעו, אין סתירה בין המדע לדעת, תראו, רבי יצחק דמין אקו גם כן אמר 15 מיליארד 330 מיליון, ולסגור עניין, אבל אני באתי בכוונה להראות, שאם באמת באים ובוחנים מבחינה מדעית, אפילו מדענים מגמגמים בדברים, והיסודות שלהם מבוססים על הנחות, כיוון שמדע זה מעבדה, וזה להוכיח היום, כאן ועכשיו, למראה עיניים, בתנאי מעבדה. את זה אין להם. אף אחד לא היה אי שם בראשית כדי ממש לבחון את זה בצורה מדעית. אלא זה הכל שחזורים, אקסטריפולציות, השערות, קרדיט שהרחוב נותן לאנשי מדע, ויותר מזה, יותר מזה. יש, כשאני דיברתי על האילומינטי, ודיברתי על הפרי מייסון, ולבנים החופשים, אני רוצה שידעו שבאמת יש עניין למאפיה העולמית לשכנע, להשתמש בכתר של המדע, בכתר של המדע, כדי לשכנע את האוכלוסייה שתיאוריית האבולוציה היא נכונה, כדי שזה יהיה מוסרי לדלל את אוכלוסיית העולם, כי החזק שורד, החלש נכחד, יש מלחמת מינים בטבע, אין ברירה, יש מלחמת הישרדות, זה לא רק בג'ונגל, זה גם בשדה האנושי, ולכן זה מתבקש, אין מה לעשות, יש פה מלחמת הישרדות, אחרת כולנו נובד, אחרת כל האנושות לא תשרוד, אז לפחות שהחזק ישרוד, ואז אין בעיה מוסרית, כאילו, בוא, אנחנו גם רק חיות בסך הכל, זו תפיסת האבולוציה, אז אנחנו רק חיות, אז אין פה איזושהי בעיה מוסרית, עדיף שהחזק ישרוד והחלש ייכחד, וזה בסדר, בוא נדלל 90% מאוכלוסיית העולם. לכן מי שמשתמש בכתר של המדע הרבה פעמים בצורה מניפולטיבית, זו אותה מאפיה שדיברנו עליה כל הזמן, שמנסים לנצל את כתר המדע כדי לתעתע או להחדיר לתוך האוכלוסייה את האידיאולוגיה, אידיאולוגיה של רשע, אני קורא לה, שאני מכנה אותה בשם אבולוציה. חשוב מאוד לדעת את זה, כי אני אתן דוגמה מאיפה אני כן יודע את הדברים. אני אמר לכם דבר אחד, דוקטור אביטל היה המדען של משרד החינוך. בקבוצו של גדעון סער, אני חושב ש... או... אני לא זוכר בדיוק, אבל או הייתה... או לימור לבנת, אני לא זוכר. בכל אופן, ברגע שהוא רק אמר את דעתו, הוא יהודי, שומר תורה מצוות עם כיפה סרוגה, הוא אמר את דעתו שלא צריך ללמד את תורת האבולוציה, כי זה בעצם... היא לא נכונה. היא לא נכונה. מיד פוליטיקאים הסתערו עליו. הוא פותר מתפקידו במשרד החינוך. מה קרה? הוא מדען, הוא הביע דעתו המדעית. ופתאום פוליטיקאים יכולים להתנפל על מדען. איך זה יכול להיות? הרי זה לא ייתכן, הרי אתם פוליטיקאים, יפי. התפקיד שלכם הוא פוליטיקה. לתקר ולרמות ותככים ועניינים. מה לכם ולדעה המדעית תהורה של אדם, של איש מדע שלמד, כביכול, למד מדע באוניברסיטאות, באקדמיה, והביע דעת לא מדעי. אלא מה? שאנחנו רואים פה, שיש פה מניפולציה של אנשי הון ושלטון, בכתרו של המדע. כך גם מתלונן פרופסור משה טרופ. פרופסור משה טרופ,
טוען שמה פתאום מלמדים את הדת הזאת שנקראת אבולוציה? לא מלמדים נצרות בבתי ספר, לא מלמדים אסלאם בבתי ספר, לא מלמדים דתות בבתי ספר חילוניים, כל מיני שקשור לדת, אז אל תלמדו אבולוציה, זה דת. פרופסור משה טרופ, שהוא גם כמדען בעל שם עולמי. הוא אומר שברגע שהוא אמר את דברו, אז הוא גם התבטא בצורה חריפה, אומר, מה פתאום מרעילים את הנוער שלנו, ועם כל ה... כאילו שזה עובדה מדעית, כאילו שזה מדע טהור, כאילו ש... ומשתמשים בכתר המדע ומתעתעים בנוער שלנו. כך הוא מתבטא. הוא אומר שברגע שהוא רק דיבר נגד תורת האבולוציה, פתאום הפסיקו לו את ההקצבות, הפסיקו לו את המלגות, הפסיקו לו... כפרופסור. צריך להבין דבר אחד. אני ראיתי גם הרב זמיר כהן, הוא כתב את המהפך 2, אז ממש אפשר לראות את זה בסוף הספר שלו על הכריכה, הוא מצטט את אחד המדענים הרוסים, הספר לא לפני, אז אני לא יכול לצטט את זה, אבל הוא כותב ככה, הוא מדבר על תורת האבולוציה כאידיאולוגיה של רוע. ואני שאלתי את עצמי, רגע, ריבונו של עולם, מדובר פה על מדען, מה אתה אומר שזה אידיאולוגיה, שהאבולוציה היא אידיאולוגיה של רוע? תגיד שהאבולוציה היא לא תיאוריה מדעית. אין לה בסיס מדעי, אבל פתאום שמדען יתבטא, זה לא ממין השיח, זה בכלל לא ככה מתבטא מדען. זה הדליק אצלי נורה אדומה. מה, אידיאולוגיה של רוע? התשובה היא כן, כן, זה אידיאולוגיה של רוע, פשוט כך. כשמסתכלים... כן, תראה בבריאה, גם זה ומכבת בבריאה, גם דבר לא נגע אחד בשני, ועכשיו מנסים להראות שכל אחד שאוכל את השני שורד. נכון, הנקודה היא שבספר מוצא המינים, שכתב דרווין, שהוא בעצם אבי תורת האבולוציה, השם ירחם, ממש, הייתי אומר, תורת הכפירה, הוא כותב בספר שלו, במוצא המינים, אנחנו בני אדם פתאים, אנחנו מרחמים, בג'ונגל זה לא תופס, החזק שורד, החלש נכחד, לכן אנחנו לא נחזיק מעמד. לא נוכל להחזיק מעמד בלרחם על החלש, על ה... ולעשות חסד עם אנשים. אגב, זה מזכיר לי את האידיאולוגיה של ספרטה, של אתונה, שהיו זורקים מהצוק, את הנכים, ואת ה... כאילו, הם נטל על החברה, צריך להיפטר מהם, מהזקנים, אז... זה בדיוק, בדיוק האידיאולוגיה ההפוכה, בדיוק האידיאולוגיה ההפוכה, של התנ״ך שאומר לך, של הקדוש ברוך הוא שאומר לך, חשד חפצתי ולא זבח. כן, גם אני אוסיף פה דבר אחד, גם אצל אסכימואים. היה נהוג שמוצאים את המשפחה, את ההורים של המזקנים, ושמים אותם ברקיח, כדי שהדורים יאכלו אותם, כי הם לא יכולים לעזור יותר. נכון. הנקודה היא, שכשמסתכלים על התורה, צריך להביא רעב ביתה, לתת לו לחם, לשמוח בשמחת החג, צריך להביא אני הביתה, צריך לטפל ב... התורה אומר לך, לא, חסד חפצתי ולא זבח. והוא אומר לנו, תעשו את זה, תראו, אם יהיו חטאיכם כשני, כשלג ילבינו, אם מה הקדוש ברוך הוא רוצה? חסד ולא זבח, אני לא רוצה דם, אני לא רוצה... למה לרוב זבחכם? תעשו חסד, תעשו חסד. זה בדיוק מה ש... התורה היא אנטיתזה, ולמה זה? פשוט מאוד, כשאדם בא ולוקח כסף, הוא לוקח דמים, זה כמו דם, הוא עבד על זה, דמים בדמים נגע, הוא הזיע על זה, על כספו, עמל, והוא נותן דם למישהו אחר, הוא נותן חיים למישהו אחר, הוא מראה דבר אחד, שלא הטבע שולט, זה לא החזק שורד, לא, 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 זה לא חוקי הפיזיקה קובעים פה, לא, יש פה משהו מעל הטבע, לכן אני יכול לקחת ממני ולתת. אני יכול לתת, אני יכול לעזור למישהו אחר. למה? כי לא חוקי הפיזיקה קובעים, לא חוקי הטבע קובעים, לא חוקי הג'ונגל קובעים. מה פתאום? מי שקובע זה האל-טבע קובע. ולכן האל-טבע מעשיר. אני לא מאמין שמי שמעשיר אותי זה המאמץ שלי, זה כוחי ועוצם ידי שלי. מה פתאום? לא, זה לא זה, זה לא זה. זה הקדוש ברוך הוא מחליט. זה הכל אל-טבעי, זה הכל מושגח. ולכן כשאתה בא ונותן צדקה, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, אתה מגלה בדעתך את השקפת העולם האל-טבעית שבה אתה מאמין שהכל מאיתו יתברך, ולא
הטבע שולט. בעיקר לא הטבע הזה, שהוא לא הטבע האמיתי של הטבע, אלא הוא תוצאה של החטא של האדם הראשון, ולכן יש שרשרת המינים, ולכן יש את כל מה שאנחנו רואים, אבל בעיקרון אחרי תיקון החטא של האדם הראשון, הרי חדש ימינו כקדם, יחזור טבעו האמיתי של הטבע שהיה בגן עדן מקדם, שאין שרשרת מזון, ואין מלחמת הישרדות, ואין מלחמת מינים. אני רוצה לגלות לכם דבר, סוד קטן. אני מאמין, ואני חושב שגם אפשר לראות את זה, שבעצם מה שקרה פה זה כשהאדם, האדם הגוי, הלך והתבונן בטבע, הוא ראה שם רוע, זה לא בגלל שהרוע קיים בטבע, זה בגלל שהרוע קיים בו, באדם, בעיני המסתכל. איך אומרים? The beauty is in the eyes of the beholder. היופי בעיני המסתכל. הרשע שבאדם, הוא זה שכשהוא התבונן בטבע, הוא ראה שם רשע. אני אסביר למה אני מתכוון. לכאורה אנחנו כאן רואים חיות טורפות וכו'. אבל היה איזשהו ניסוי שעשו באוסטרליה. גירו 100,000 אקר ושטח עצום של כל בעלי החיים שאוכלים עשב. כאילו של בהמות אוכלי עשב. הם רצו להגן עליהם מפני החיות הטורפות, האריות וכו'. ובמשך 3 שנים הם גידרו אותם. הם חשבו שהם הולכים להגן עליהם. אבל מה שקרה זה שפשוט מאוד אחת מהבהמות שם לקטה במחלה, והדביקה את כל העדר, ופשוט מאוד הייתה שם מגפה, והם מתו באלפים, מאות אלפים, יותר נכון, עשרות אלפים, יותר מדויק. בעצם הם לא שרדו, העניין שם פשוט מחלה מדבקת שפרצה בכל העדר כמגפה. מה מתברר? שמקביל, החיות שלא היו מוגנות, חיות אוכלות עשב שלא היו מוגנות, הם שרדו יותר, שם לא פרצה מגפה. מה קרה? פשוט מאוד, האריה, יש איזונים בטבע שהאדם לא מבין אותם. כשהאריה רוצה לאכול, הוא בוחר את החיה החולה. הרב ירד מהשידור, אנחנו נעלה אותו חזרה בעזרת השם, רק תבינו, אנחנו מעלים את הרב חזרה לשידור. אוקיי, הרב, אתם חזרה בשידור. עם העניין של האריות בעצם, שהם, מה שאני מבין מהעניין, שהם טורפים את החיות החולות. אז מה שקורה זה שכשבאמת אריה רוצה לטרוף, אז הוא רודף אחרי העדר. אבל באופן טבעי, הבהמה הנגועה או החלשה, היא תגרר מאחורנית. כי יהיה לה פחות כוח לרוץ. ומה שיקרה זה שאריה יטרוף אותה, ובכך, נכון שהוא קיבל את מזונו, אבל בכך הוא בעצם, מבלי לרצות או מבלי להתכוון לזה, לטבע יש את האיזונים שלו, הקדוש ברוך הוא פועל מאחורי הכל פה בהגחה, ובעצם זה הציל את העדר מפני מגפה שהיו לפרוץ בעדר, וכך העדר שורד. אז ההפך הוא נכון, יותר מזה, כשאנחנו מסתכלים על אריה שאחרי שהוא טרף את הטרף שלו, והוא מתיישב שם ורובץ אחרי שהוא אכל ארוחה, סבא, הוא רואה את כל עדרי הבופולו, אם יש באמת מלחמת מינים, הוא רוצה להכחיד אותם. לא, הוא לא רוצה להכחיד אותם. הוא דווקא מקשקש בזנב, וטוב לו לראות אותם. יש לו הרבה מזון פוטנציאלי לעתיד לבוא. הוא לא רוצה להשמיד אותם. כשבאים ואומרים מלחמת מינים בטבע, זה כאילו יש מלחמה בין מין אחד למין שני, שרוצה, מין אחד רוצה להשמיד את המין השני. וזה לא נכון. אין מלחמת מינים בטבע. יש אולי מלחמת הישרדות כרגע, הוא לא שרשרת מזון בטבע, אבל אין מלחמת מינים בטבע. אבל לא כך הבין היטלר, עם מחשמו ושם זכרו.
הוא כבר הבין מלחמת מינים. לא, הגזע הארי הוא ישרוד, הגזע היהודי יימחק, ולמה? כי יש מלחמת מינים בטבע. הנקודה היא שבני אדם הבינו לא נכון את הטבע, והם פירשו אותו לא נכון, ומכיוון שהרוע קיים באדם עצמו בלי תורה, ובלי תיקון העולם, והם לקחו את אותו רוע שהם הבינו שכאילו קיים בטבע, למרות שהוא לא קיים, והעתיקו אותו לשדה האנושי באירופה, בגרמניה, בשואת אירופה, ובהתנהגות שלהם. או סדר העולמי החדש, גם כן מבין את זה כך. אז אני אומר, דבר ראשון זה, צריך להסתכל על הדברים במבט של אמונה, כל האידיאולוגיה, האידיאולוגיות של תורת האבולוציה נשענת על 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 התוצאה של החטא של האדם הראשון, שזה בעצם אותה שרשרת מינים ואותה מלחמת הישרדות שלא עתידה לשרוד ולא עתידה להיות, כי זה לא הטבע האמיתי של הטבע. ואז מפלתם תהיה שכל האידיאולוגיה שלהם תתגלה כשקר אחד גדול, כי זה לא הטבע האמיתי של הטבע, ויחזור להיות כגן עדן מקדם, שבולה המוות לנצח מחר שם וגר זאב עם כבש. ושוב פעם, אני רואה חוזר לנקודה של גיל העולם, ואני אומר ככה, אנחנו רואים דבר אחד, שבאמת אין לנו שום בעיה, לא עם דינוזאורים, ולא עם, אגב, המלבים, יש לו פתרון אחר, הוא הסביר את הנושא של דינוזאורים בצורה אחרת, הוא טען שכש, אבל הוא חי בתקופה אחרת, הוא כבר לפני 150 שנה, אז הוא כותב, שמה שמדענים טוענים, שהמאובנים הם, שמוצאים כל מיני עצמות של כל מיני יצורים, יצורי קדם וזה, שהם רואים, טוענים שהם של מיליוני שנים, או מאות אלפי שנים, ומכיוון שהם מניחים הנחה שלא קרה כלום בעולם, שפשוט מאוד העולם נשאר כמו שהוא, אבל מה לעשות שהעולם עבר מבול, מה לעשות שמימי תהום רבה וגייזרים עם מים רותחים, פרצו מלמטה ומים קרים ויותר מלמעלה ובמקביל הטמפרטורה של כדור הארץ עם ההתבשלות הזאת בתוך מימי המבול, העולם עבר שואת טבע, אסון טבע נורא. מי אמר שהעצמות הללו לא עברו תהליכי בישול נוראים או הפרשים בטמפרטורה שהם מתראים כאילו הם עברו מיליוני שנים והם לא. כך בעצם יוצא מדברי המלבים. אבל אני אומר עוד פעם, לנו אין את ההצטרכות לזה, אחרי שאנחנו יודעים שקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחיים, שהיו יצורים גם בתקופות של לפנינו. ואם אנחנו הולכים החשבון של רבי דמין אקו, אז לפני העולם שלנו, לפני 7,000 שנה שאנחנו סופרים, לזה ספר תולדות האדם ולהיסטוריה האנושית, הוא יוצר קדם, וזה בכלל לא נוגע לנו, בכלל אין לנו שום בעיה עם שום דבר. אני חושב על זה, אנחנו פחות או יותר, אולי די פחות או יותר, הקפנו את העניין מכמה כיוונים. כן, עכשיו יש פה גם עניין שאפשר לראות גם את הדברים המוכניים שבעצם אפשר, כמו שאני אגדיר את זה, לצורה מסוימת, אפשר לבדוק אותם. למשל, הרב אריק נבל, שעבר פרופסור אריק נבל לפיזיקה באוניברסיטת באר שבע, הוא אמר שהוא מוכן לתת $1,000,000 למי שיהיה תוצאה אחרת ממה שהוא הציע. הוא אמר לסטודנטים שם, שיקחו 3 צלחות עם צמר גפן, ישימו בכולם 10 גרגרי שביעית באותו רווחים ביניהם, ישימו אותם על השיש אחד ליד השני, באותו אור, באותו מצב, על הכוס מים יברכו שהכל יהיה בלברו, וישקו את הראשון מצד ימין. את האמצעי להשקות אותו במים שלא ברוכו, ואת השלישי מצד שמאל, להגיד להם, לגרגירים, לדבר אליהם, אתם מפוארים, לא יפים, אל תגדלו. בקיצור, אחרי 3 שבועות, מה שברכו שהכל יהיה בלברו, בגובה של 40 סנטים, מה שרק ישקו מים מהברז בגובה של 15, והאחרונים לא צמחו בכלל. הוא אמר שהוא יותר $1,000,000 למי שיצא לו תוצאה אחרת. כל הסטודנטים שם ניסו והבנתי שאף אחד לא קיבל תוצאה אחרת. זאת אומרת שהקדוש נתן לנו גם את האפשרות לראות את הרוחניות בדברים גשמיים. אני אוסיף ואומר למה שאתה אומר, אם כבר העלית את הנושא,
אז תראה, הבעל תשובה שקראת לו אריק נווה, נכון? כן, פרופסור גמר זה הרב אריק נווה. אוקיי, אז אני אמר לך ככה, תראה. עם המחקר שאתה מדבר עליו כרגע, התחיל פרופסור יפני בשם מסארו אמוטו. הוא הגיע לארץ מיפן. והניסוי שהוא עשה לפני סטודנטים חילונים באחת מהאוניברסיטאות, אני חושב בירושלים, או בהרת צופים או בגבעת רם, אני לא זוכר, זה שהוא פשוט ביקש מכל הסטודנטים לברך לכל מיני בדברו, ורק הסטודנט... לא, זה מסארו אמוטו, זה לא, זה גוי שלא יודע מה זה שהקוניה בדברו. הוא פשוט לקח צלוחיות, ופשוט לקח מזרק, ואמר לכל הסטודנטים לצעוק, תודה רבה, ואז הוא פשוט מזריק את המים לתוך הצלוחית. לקח את הצלוחית הזאת והקפיא אותה בטמפרטורה של מינוס 25 מעלות צלזיוס. הוא לקח עוד צלוחית כזאת ועוד מזרק, והוא ביקש ממנו לצעוק כללה מהסטודנטים, לקלל. כל הסטודנטים כללו, אני לא יודע מה, הוא אומר להם איזה מין כללה לקלל, והם פשוט, הוא הזריק את המים לתוך הצלוחית והקפיא אותה בטמפרטורה של מינוס 25 מעלות. כך הוא עושה עם המילה נשמה, עם המילה תודה רבה, עם המילה רוצח, עם עוד כמה כללות שלא... וכך, מה שקרה זה שאחרי שהמים קפאו, המילה תודה רבה קפאה בצורה של תכשיט יפה, תכשיט, כמו תכשיט יהלום כזה שעונדים, ג'ולרי, יפה. והמילה רוצח היא קפאה בצורה כל כך מכוערת שהוא פשוט הראה להם את זה, הסטודנטים ממש ממש התפעלו מזה. על הבסיס הזה אחר כך אותו אחד מהסטודנטים, כנראה בעל תשובה שזה, אני לא יודע בדיוק מי זה, הוא עשה את הניסויים השיעורית על הבסיס של מסארו אמוטו. אגב, רב זמיר כהן מביא את זה בספר שלו מהפך שמספר 1 בעמוד 84, מי שרוצה לראות את זה, יכול לראות את זה בעמוד 84. אבל אני אומר, אני אסכם בדבר אחד מאוד חזק, שיכול ככה לחזק את כולנו. יום שבת הזה, אני הייתי עם קבוצה של נערים, והלכתי לעשות זיכוי הרבים, באיזשהו מקום. אחד מהבחורים שם שאל אותי, הוא מאמין במדע, הוא לא מאמין במדע, המדע זה ניסיון חיים שבני אדם צברו, הם מסתכלים על הם מתצפתים על העולם, ואי אפשר לזלזל בניסיון חיים של המדע, כך הוא אומר לי, ולמעשה אני הולך עם המדע. אמרתי, יפה, טוב, אתה הולך עם המדע, בוא לא נזלזל במדע. תיאוריות מדעיות זה משהו אחר, בוא נתייחס למדע. מה אתה אומר, לאחרונה, אבל כן, לאחרונה המדע קיבל את המפץ הגדול, את תיאוריות המפץ הגדול, למרות שזה תיאוריה, אבל יש לה סימוכין ותימוכין למחביר, שלא כמו תורת האבולוציה, שלא התקבלה לידי המדע אגב, שסתם שתדעו, ש-250 מדענים ווייסטר ב... ארצות הברית, אפילו מהאמונים על תורת האבולוציה, טענו שאין לה שום קשר, אין לה ביסוס מדעי לתורת האבולוציה. אני רק אומר שדרווין טען שאם לא תימצאנה חמשת חוליות המעבר, כאילו מתא מת לתא חי, או חוליות מעבר בין זוחל בין בעלי חיים זוחלים להולכי על ארבע, או מהולכי על ארבע להולכי על שניים, או מהקוף לאדם, כן? אז אם לא תימצאנה חוליות המעבר הללו, חמישה חוליות מעבר, התיאוריה שלי היא פסולה. אכן חמשת חוליות המעבר לא נמצאו, ואכן התיאוריה שלו נפסלה. ולכן תיאוריות האבולוציה היא לא התקבלה לידי המדע, אבל התיאוריות המפץ הגדול כן קבלה לעומתה. אז שאלתי אותו, תגיד לי, אתה יודע איך תיאוריית המפץ הגדול התקבלה? אם ננסה להסביר איך העולם נוצר, בוא נשמע אותך. בוא נשמע, זה התחיל מנקודה סינגולרית. שאלתי לו, מה זה הנקודה הסינגולרית? מה אתה מבין?
אבל היא ככה, היא קטנה כקוטנו של, קטנה מקוטנו של אטום, והיה בה אין סוף אנרגיה. והיא הופיעה פתאום ביקום. אז שאלתי אותו, אבל לפי חוקי הפיזיקה, יש את חוק שימור האנרגיה והמסה. אי אפשר להוסיף אנרגיה לעולם, ואי אפשר להכחיד אנרגיה מהעולם. אנרגיה היא רק פושטת צורה ולובשת צורה, והיא עוברת ממצב צבירה אחד למצב צבירה שני, מחום, מחשמל, לתנועה, אבל היא אף פעם אי אפשר להכחיד אנרגיה. אי אפשר להוסיף לה אנרגיה ואי אפשר להוריד אנרגיה. אז איך פתאום אתה אומר לי שאין סוף אנרגיה, פתאום הופיעו? הרי זה סותר את חוק שימור האנרגיה והמסה. אבל בוא נעבור את זה, אמרתי לו, לא נורא, נמשיך איתך. אז הופיעה הנקודה יותר קטנה מקוטנו של אטום, והיא אין סוף אנרגיה. תגיד לי, למה היא דחוסה כל כך? הרי אנרגיה לפי חוכמת הטבע מתפשטת. היא לא נדחסת לנקודה קטנה יותר קטנה מקוטנו של אטום. מי דחס אותה? לפי חוקי הפיזיקה, היה צריך להיות כוח יותר גדול מאין סוף אנרגיה, שידחס אותה, למרות ההתנגדות של אין סוף אנרגיה, וידחס אותה לנקודה יותר קטנה מקוטנו של אטום. אז איפה האנרגיה האינסופית הזאת, שהיא יותר גדולה מאנרגיה אינסופית, איפה האנרגיה הזאת, שהקיפה את האנרגיה האינסופית הזאת, ודחסה אותה לנקודה יותר קטנה מקוטנו של אטום? הרי לפי חוקי הפיזיקה. הוא קצת גמגם, אבל אמרתי לו, אתה יודע, בוא נעבור את זה. אתה נותן הרי הסבר, מנסה לתת הסבר טבעי להיווצרות היקום, לפי תיאוריית המפץ הגדול הזה. הופיעה הנקודה, הנקודה הסינגולרית, כמו שקראת לה. האם היה מרחב, חלל, זמן, חומר, כשהיא הופיעה? הוא אומר לי, לא. עוד לא נצר חלל, לא היה מרחב, עוד לא היה חומר. רק אחרי שהנקודה הסינגולרית תתפוצץ, אחרי שיהיה מפץ, אז יתחיל להיווצר חלל, מרחב, זמן, חומר. אז אמרתי, יפה. אז תגיד לי, הטבע של הנקודה הזאת הוא טבעי או על טבעי? הרי איפה היא הייתה כשהיא הופיעה? לא היה חלל, אז איפה היא הייתה? לא היה מרחב, עוד לא היה זמן, עוד לא היה חומר. אז איפה היא הייתה? אז אתה בא לתת לי, אתה מנסה לתת לי הסבר טבעי להיווצרות היקום על ידי המדע, והמדע מתחיל מנקודה על טבעית. באמת, זה לא פתרון. אמרתי, באמת מה שאתה, הניסיון שלך להתכחש לעל טבעי, להתכחש למעבר לטבע, כן? הוא טיפשי, כי אתה מתחיל, המדע בעצמו מתחיל עם הנקודה הסינגולרית שהיא על טבעית. שהיא נמצאת לא במחר, לא בחלל, לא בזמן, לפני היווצרות חומר, ורק אחרי שהיא תתפוצץ, ייווצר חלל, מרחב, זמן, חומר, אבל כשהיא מופיעה, היא לא הופיעה בשום מקום. עוד לא היה מקום שהיא תופיע בו. אולי מרחב, לא חלל ולא זמן, ולא חומר. Yeah. אני אומר עוד פעם, באמת באמת מי שטיפה טיפ טיפה מתבונן, רואה שאין... אפילו מדען, כל מדען הוא בעצם חייב להיות אדם, באמת, אדם שהוא מאמין באלוקים, ושזה אבסורד שהוא לא יאמין באלוקים. מסיבה אחת פשוטה, אני גם יאמר את זה. לואי 14, אותו אחד שלא התקלח אף פעם בחיים שלו, שפחד ממים, מלך צרפת, כן, שכל הזמן היה שם בוסן. לואי 14. הוא שואל את פסקל, השר שלו לענייני מדע, תן לי הוכחה שיש אלוקים. אז אומר לו פסקל, מה זה פשוט? בתור מען, אתה חייב להניח סדר ביקום. אחרת מה אתה חוקר בכלל? מה אתה מתחיל בכלל לחקור? אם הכל מקרה, אז הכל אמור להיות בלגן, ואם זה כך, אז אתה לא אמור לחשוב שיש סדר, אתה לא אמור להתחיל לחקור. כל הניסיון של מדען להתחיל לחקור, זה כיוון שהוא מניח שיש סדר, כי יש תכנון תבוני,
רק מה, הוא עוד לא חשף אותו, אז הוא מנס לחשוף אותו, ולכן הוא מתחיל לחקור. אז כדי להיות מדען חייב להבין שיש תכנון תבוני. Yeah. שהיקום מתוכנן, שיש סדר ביקום, ושהוא לא מקרי, אלא פשוט הסדר הזה הוא מדויק, ורק מה, לא נחשפתי אליו. וכך, לאט לאט אנחנו כל פעם מגלים עוד סדר ועוד סדר ועוד סדר, כך נפתחים, מתרחבים מעגלי הסדר לנגד עינינו. אנחנו תמיד רואים יותר סדר ביקום, ככל שאנחנו יותר חוקרים, יותר חוקרים, יותר חוקרים. כן, כמו שדיבר... אגב, כן, אבל הוא אומר לו עוד משהו. אגב, גם מה שנראה כאי סדר, כבלגן, מי אמר שהאי סדר הזה קיים? זה רק נראה לעינינו. היום אנחנו לא רואים את הסדר, מחר אנחנו נחקור ונגלה שהיה שם סדר שהסמוי מן העין. אין בכלל מקרה, פשוט הייתה רק אשליה של מקרה. אומר לו פסקל, אומר לו לואי 14, לא יודע, אני יודע, עזוב. תן לי הוכחה יותר חזקה שיש אלוקים. אם אתה רוצה הוכחה הכי חזקה, אני אתן לך. היהודים, היהודים האלה, הם שורדים מעל הטבע. מה, טובחים אותם, רוצחים אותם, ההישרדות שלהם, הם מעט, הם שנויים, ולמרות הכל, הם שורדים את ההיסטוריה בצורה מופלאה, זה איזה מין כוח, וקטור, לפיד בוער, איזה כוח על-טבעי שקיים בהיסטוריה הטבעית, שמנצח את כל הטבע, ורק זה יישאר, ורק היהודים יישארו על הסטנדר, כנראה זה אני מוסיף, כן, אבל אני אומר ככה, כל העולם עומד להתהפך, רק היהודי ממשיך להתנזר לסטנדר, וזה מה שישאר, היהודי הנצחי. נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, כי לא אדם הוא לא ינחם. כן. כן. דיברנו גם פעם שעברה לעניין שבעצם הכל הולך לחזור לקדמותו, זאת אומרת, פשוטו כמשמעו, העולם הולך לטוב כמו שהיה, זאת אומרת, גר זר עם כבש וכו', ממש עומד לקרות בקרוב, כמו שבעצם היה בבריאה כזה. נכון, האמת היא שתראה, הגמרא במסרת שבת מדברת על זה, יש מחלוקת בין רב ושמואל שם, אבל בפרק חמישי, אבל כן, אם עולם כמנהגו נוהג או לא, הנקודה היא כך, באמת באמת, גם מחלוקת בין הרמב״ם לרמב״ן, האם גר זה עם כבש זה משל או לא משל. תראו, אני, כשמדברים בדברי, במילה דאגדת, ומתחילים, וגם מילה דאגדת, צריך לדעת יסוד אחד, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. מה הפשט? הפשט הוא כך, שיש זמן שזה כך, וזמן שזה כך, ושניהם נכונים. ואני אסביר למה אני מתכוון. נכון שכשיבוא מלך המשיח, אז בשלב הראשון זה לא הוקוס פוקוס, עדיין אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שעיבוד מלכויות בלבד. זאת אומרת, משיח בן דוד נלחם ומשעבד את כל האומות, מולך בכיפה, שולט בעולם ביד רמה, ונוטל את המלכויות מכל בני אנוש, ומעביר את זה לקדוש ברוך הוא, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך. כי מה לעשות כשבני אדם הולכים, עבד זה עבד כי ימלוך, ומה לעשות שהמלכות שלך היא עולמת ימלוך בכבוד, שזה קדוש ברוך הוא ורק לא נאה ולא יעל ימלוך. השם מלך גאות לבש. אבל בשלב של השלב הזה, זה באמת עדיין עולם כמנהגו נוהג, כמו שאנחנו מכירים את העולם, ועדיין באמת הגר זאב עם כבש יהיה בבחינת משל, כי לא יישא גוי חרב אל חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. זה בשלבים הראשונים. השלבים היותר מאוחרים, כשהשכינה עוד יותר שוכנת, ויש הרי התחברות יותר של השכינה בתוך העולם, ושכנתי בתוכם, בעשר דרגות, כנגד עשר ספירות. אז, עוד פעם, הנשמה חוזרת, כמו שאמרתי, כשהאדם הראשון חטא, אז השכינה הסתלקה מהעולם. זה כמו אוטוסקופיה, הנשמה עוזבת את הגוף, והיא מסתכלת מלמעלה על הגופה. ביום אוכלך ממנו מות מותון זה מוות לאדם ולעולם. כאילו, יש איזה מין היפרדות של השכינה, שמסתלקת לרקיע השביעי. אבל, ואז האבות הקדושים עושים תחיית המתים, מה שנקרא, הם מחזירים בשבע דרגות, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, בונה כבר את אבן הפינה, אבן משוא הבנים, מלכות בית דוד, וכאן הוא בונה, הוא יסוד לבניין בית המקדש, כי הוא רוצה לבנות בית המקדש.
הנקודה היא שבית המקדש, במקום בית קודשי הקודשים, שם מתחיל החיבור חזרה של הנשמה לתוך הגוף, השכינה לתוך העולם. הנצחיות של העולם, שהייתה בגן עדן מקדם, חוזרת דרך שם, ועל ידי הקרבת קורבנות אנחנו מקרבים, מתקנים את העולמות ומחדירים חזרה את הבחינה של ושכנתי בתוכם בעשר דרגות, יש את הקודש הקודשים, את הקודש, את עזרת ישראל, עזרת נשים, הכל לפי הקדושות, הר הבית, כן, בית המקדש, הר הבית, ירושלים, ארץ ישראל וכולי, עשר קדושות. ולאט לאט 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 השכינה נכנסת וחודרת פנימה ונכנסת פנימה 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 פנימה, עד לנצחיות מושלמת שבה באמת וגר זאב עם כבש ונמר עם גדיר בת ויבולה המוות לנצח ומחה שמוקים דימה מהכל פנים. אבל זה שלבים. שלב הראשון של, נכון, ימות המשיח, זה כך. באמת זה מתחיל, גם, אבל יותר מזה, המחלוקת שלמי על ימות המשיח, אני יכול לומר שכבר בימות המשיח מתחיל השינוי. אז יש בימות המשיח שזה אין אלא שיבוד מלכויות, ויש בימות המשיח שלב שבו זה כבר מגיע למצב של תחיית המתים, וזה כבר מגיע למצב של, של, של שינוי הטבע, ושרשרת המזון יוצאת מהטבע לגמרי, והרוע יוצא מהטבע, כי יש תיקון עולם, וזה ברור שזה חייב לקרות. כן. זהו, רק מה כששואלים, אז שואלים, הרבה פעמים שואלים הגמרא במסכת חגיגה, שהרי כתוב שמשיח בן דוד, הרמב״ם פוסק שמשיח בן דוד בונה את המקדש. כן, יקום מלך מבית דוד, הוגה בתורה, עוסק במצווה כדוד אביו, יקוף כל ישראל לך בו, חזק מכאן. זאת אומרת, הלכות מלכים בפרק י' הלכה ד', משיח בן דוד צריך לבנות בית המקדש. מצד שני, המקדש יורד אש מהשמיים. אז השאלה היא פה, זה תרתי דסתרי. גם זה לא תרתי דסתרי. המקדש, יש התערותא דלתתא והתערותא דלעילא. ויש בחינה של גוף, ויש בחינה של נשמה. ההשלמה פה היא, כשמשיח בן דוד בונה את המקדש, עצים ואבנים, הוא בונה אותו, בונה את המקדש. אבל מלמעלה, מעולם הבריאה, יש בית מקדש עליון, שהולך להתחבר לבית המקדש הזה, מקדש אש, נשמה בתוך גוף, וזה לא אש רגילה, זה בחינה של אש רוחנית, שחודרת פנימה, לתוך, כן, יש נשמה לתוך גוף, וזה לא תרתי דסתרי. אותו משקל, אני אומר, מה? רבן ציון מצפי דיבר על כך שבית המקדש הראשון והשני ירדו יחד עם בית המקדש השלישי, יהיו שלוש קומות. למעשה, בית המקדש הראשון והשני, הם לא מקדשים, יש פה איזו בחינה של ככה, של נפש, רוח ונשמה. כן. יש פה איזו בחינה של תיקון, תיקון ב, וזה ברור ש, ש, שגם למרות החורבן היה פה תיקון, למרות החורבן של הבית השני גם היה פה תיקון, כן. אבל התיקון השלם, הנצחי, שמשתלם ומשלים את התיקון גם של הבתים הראשונים, גם של הבחינה של נפש וגם של הבחינה של רוח, זה על ידי תיקון הנשמה, ש... פה משתלם הכל ולשלמות אחת. זה ברור ש... ולכן השלמות פה, התיקון פה הוא תיקון נצחי. לכן פה באמת שלמה המלך כשהוא בנה את בית המקדש הראשון הוא לא השתמש באוצרות שדוד המלך עצר בשביל בית המקדש. למה? כי אומר המדרש הוא ידע שבית המקדש הוא צפה ברוח הקודש בית המקדש עתיד להיחרב. והוא ידע שהגויים יאמרו, זה מכיוון שאביך, דוד, שדד אותנו ולקח בזז אותנו מנכסנו, בנה את המקדש מנכסנו, לכן הוא נחרב. אז הוא לא רצה שיהיה כתרוג, כיוון שהוא ידע שבית המקדש הראשון יחרב. והוא תמן אותם בהר ציון, למעשה, כדי ש... ואי אפשר להגיע אליהם, מכיוון ש... האוצרות הללו הם השביע שלמה המלך השבעת מלאכים, קבלה מעשית, שיש שם המלאכים ששומרים, שבסופו של דבר הם ייתנו את המפתח למשיח בן דוד. ומשיח בן דוד בסופו של דבר יבנה את בית המקדש עם האוצרות ששמר דוד המלך נצח לדוד, ברוך השם, צורי.
והבניין בית המקדש השלישי היה נצחי. כאן תהיה השלמה. אני רק אומר דבר ממש מוזר, אני אגיד את זה בצורה... כשאני הייתי בארצות הברית, והייתי בשלבים שלפני תשובה, אז פגשתי איזשהו גוי, שהוא דוקטור מרצה באוניברסיטה, אבל הוא גם כומר. והוא הזמין אותי אליו הביתה. כשהגעתי אליו הביתה, פשוט הזדעזעתי ממה שראיתי אצלו בסלון. כאילו שם שולחן ענק, שולחן סנוקר, זה שולחן זה פול, משחקים, זה... אבל הוא כיסה את השולחן, הבנים שלו כבר עזבו את הבית, התחתנו, הוא כיסה את השולחן עם פלטת עץ, והוא בנה דגם של בית המקדש ענק, על כל... זה, אני מדבר על שולחן ענק, זה חדר גדול, והוא בנה את הדגם של בית המקדש בקנה מידה. מדבר על גוי, כן? הוא לוקח את המקל שלו ואומר לי, that's the holy of holy, כאן זה קודש הקודשים, that's the gold altar, הנה כאן זה מזבח הזהב, and the copper altar, והוא פשוט בנה את המזבח. אז אני הייתי עמום ככה מכל... שאלתי אותה, תגיד לי, מה לך ולבית המקדש? אני ישראלי, כזה מחוספס עם כל ה... באתי לאמריקה לעשות כסף, טייס וזה, ופה שם, בסדר, נכנסתי קצת לעולם... חפש רוחניות בבורות נשברים אשר לא יאכילו המים, אבל באותם שנים, אבל שאלתי אותו, מה לך ולזה? כאילו זה הפליא אותי, מה גוי שהוא כומר, והוא דוקטור באוניברסיטה, פלורידה אינטרנשיונל אוניברסיטי, אוניברסיטה של פלורידה, מה לך ולבית המקדש? אז הוא אמר לי, תשמע, תעבור בקומה למעלה, תראה את כל הציורים שיש לי בדירה, ואחרי שתראה, אני אומן, אני, אז פשוט עליתי, התחלתי להסתכל, אני נדהם ממה שאני רואה. אני רואה יהודים עם טלית על הראש, מחזיק שופר, הוא צייר את זה בגרפיטי, זאת אומרת, זה ציור עם עיפרון על בריסטול לבן. והוא עושה לזה מסגרת יפה, מוחשפת, מיית, ככה. אני רואה שמה... תמונה של הכהן הגדול, עם החוש על לוח ליבו, ככה עם מצנפת, כובע, זה... לא יודע מה זה, מה... אני מחפש, אני יודע, הוא נוצרי, שיהיה לו, לא יודע מה, איזה מריה, איזה ישו, איזה... אני יודע, המיתולוגיה של הברית החדשה, כלום. הכל יידישקייט. אני מסתכל, אני רואה כל התמונות, תמונות יהודיות, אני יודע מה, בית המקדש בפרופיל, הקרובים... ארון הברית, וזה אצלו בדירה, ככה הוא חי. אני התפלאתי, שאלתי אותו, מה לך ולכל הסיפור הזה, תסביר לי, אני רוצה להבין. אמר לי, רגע, הוא מכניס קלטת וידאו, והוא מושיב אותי ליד הטלוויזיה, והוא מראה לי את עצמו, מסביר על עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורי. מתי הכהן הגדול לובש בגדי לבן, מתי הוא לובש בגדי לבן, תבין, אני בשלב הזה ממש לא בעניין, לא יודע כלום. שאלתי אותו, מאיפה אתה יודע את כל האינפורמציה? מי אמר לך שזה אמת? הוא אומר לי, לא, יש לי חבר שתרגם את מסכת יומה עם רבינו עבדיה מבתנורה, כן? עם הפירוש של רבינו עבדיה מבתנורה. הוא אומר לי, ואני קורא את זה, ואני מנסה ככה לבנות את המערכי שיעור שלי, להסביר את הכהן הגדול ביום הכיפורים, לפי המסכת יומה. אז טוב, ישבנו אחרי זה, שאלתי אותו, מה לדעתך הרעיון של בית המקדש? מה אתה מבין? הוא אומר לי, תשמע, תדע לך. עכשיו זה אולי נשמע כמו מילה דבדיחותא, אבל תראה, גוי, איזו תפיסה, איך הוא יסתכל על בית המקדש? הוא אומר, תדע לך, היהודים יש להם סודות, והבית המקדש זה ספינת חלל. הקפטן זה הכהן הגדול, והוא נכנס לקוקפיט, לתא שלו, ונווט את האונייה, וזה בית קודשי הקודשים. אומר לי, תדע לך, כל הכהנים, לעתיד לבוא, זה מה שיקרה, הם ייכנסו, העולם הזה הולך להיחרב, ורק היהודים ינצלו. כל הכהנים נכנסים לקודש, ואל תשאל אותי איך זה מסתדר, הרי הם הרבה, והקודש הוא קטן.
אבל שם זה לא תופס מקום. הם היו עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. וזה מעבר לממד המקום והזמן. שם זה מופקע במקום וזמן. כל הכהנים היהודים יכנסו לקודש, וכל הישראלים לעזרת ישראל, וכל הנשים לעזרת נשים, והלווים שם על המדרגות, ותדע לך, האונייה הזאת נסגרת, והם עוברים לממד אחר, הם עוברים לעולם אחר. היהודים, בספינת חלל, אומר לי, ורק הם ינצלו, וכל העולם הזה הולך להיות מושמד. הסתכלת, אני פשוט לא יודעים מה, לצחוק או לבכות, או מה האיש הזה רוצה, כאילו, הוא חוקר את זה, כמה שנים אתה חוקר את זה? הוא אומר לי, תשמע, אני למדתי ברומא בוותיקן, והייתי, חקרתי אחד עם מדינת ישראל בחפירות, גם כן שיתפו אותי פה בחפירות, ואני רוצה לגלות לך סוד, יש כלי מקדש גם במרתפי הוותיקן, ויש כלי מקדש. כן, מה אתה אומר? יש כלי מקדש גם במרתפי הוותיקן, ויש כלי מקדש גם בהר הבית למטה. אני ראיתי, הראו לי, זה סוד מדינה. לא הגיעו לכם את זה. כך אומר לי אותו גול. כמו דוקטור מייקל אנג'ל, זה השם שלו. אני לא יודע אם הוא אומר אמת, לא אומר אמת, אבל לי, אני הייתי שם וחקרתי וחפרתי, וגם הייתי בעורבות שלמה וחפרתי ארכיאולוגיה. השתתפתי בפרויקטים במדינת ישראל, וקיבלתי פרס, המתנה שלי הייתה לראות, נתנו לראות את זה דרך. לא נכנסתי לאותו חדר, אבל יש שם איזה חדר עם כל כלי המקדש, ופשוט דרך איזשהו חור ראיתי. אמרתי לו, טוב, נו, בסדר, אבל איפה הרעיון הזה? עכשיו לרגע, אפילו הגויים כבר מבינים שיש פה איזה משהו, גויים שמקצה העולם, מבינים שיש פה איזה משהו נשגב, בית המקדש. הם אולי לא מבינים את המשמעות האמיתית, אבל הם כבר מנסים אפילו לבנות תיאוריות, מה זה יכול להיות, הקטות החידה, את התעלומה הזאת של בית המקדש. אבל כן, ספינת חלל. האמת היא שאכן יש במימד אחר, שזה בעולם הבריאה, בית מקדש, ואכן יש חיבור מבית המקדש העליון עם בית המקדש התחתון, והחיבור הזה זה בבחינת ושכנתי בתוכם. אנחנו יודעים שכאשר אהרון הכהן היה מדליק את הנרות, בעלותך את הנרות, מה זה בעלותך? את הנרות, שהוא צריך לכוון את הדלקת המנורה התחתונה כנגד הדלקת המנורה העליונה. והכל היה מכוון כנגד העבודה למעלה, והכהן הגדול בבית המקדש העליון, זה מיכאל הכהן הגדול, שר והאפוטרופוס של ישראל. ואנחנו יודעים שהמדרש אומר שאליהו הנביא הוא הכהן שממשיך, אין כזה דבר בלי הקרבת קורבנות, אין כזה דבר. תמיד יש הקרבת קורבנות, וכשעם ישראל עושה למטה, אליהו הנביא הוא הכהן שממשיך הלאה עם הקורבנות באמת המקדש העליון בעולם הבריאה. אני חושב שככה פחות או יותר סיכמנו את הנושא של גיל העולם לפחות, נכנסנו אולי קצת טיפה יותר ל... עניינים נוספים, כמו... כן. אבל... היה מאוד מחזק. תודה רבה לכל המאזינים. ו... מקווה שבאמת אולי הוספתי קצת משהו, והתחזקתי איתך, תוך כדי שאנחנו שומעים אחד השני. ברוך השם. ברוך השם שזכינו, והצלחנו לקבל את הדברים שהעברת לנו. שנעשה בהם שימוש בזאת השם נתברך לדברים, לחזק את הסביבה, את האנשים, לפעול בזאת השם, להתכונן לגאולה, כמו ששמענו ממכם קודם, שבעצם הפעם זה הפעם האחרונה שהתיקון האחרון, זה התיקון הסופי, בעצם כולנו נשארים, אז בזאת השם אנחנו מצפים לגאולה בדרך חכמים, ממש בשנה הזאת, כמו שדיברנו על העניין הזה בפעם שעברה, בשנת תשע"ע, בזאת השם. אז תודה רבה לכם הרב ודניאל עשור, אנחנו בעזרת השם נעלה לשידור שבוע הבא עם דברים מעניינים נוספים. תודה רבה למאזינים היקרים שלנו בארץ ובעולם, לרב רחמים ברכה, לירון בן עמי, לישעיה שניוק,